כל הבנות יושבות, יש משחק שלם שלא יושב, כל הבנות עם החצרות הסגולות יושבות, חצרות סכומות יושבות, מתחרות, אתן גם צריכות לשבת בצורה מסודרת, לא ככה, לכל אחורה, אחורה לגמרי, אתן יושבות בקו שלהן. Bueno,
ההורים של אופן החנות, יש פה ילד קטן שבוחר, נמצא כל הגדול שלי.
ילדים, רואים עם ילדים קטנים, בבקשה, תחזיקו אותם עליכם. אז כמו שאתם רואים, היה כבר עם פה מסעדים, אבל אני חושבת מאוד עם ילדים מסתובבים.